נו, תגיד. רגע, אני רוצה, רגע. יש לנו בני אדם, מה? אוקיי, אז השאלה... נו, תגיד שלא. בשיטת קרואים מאוד בטח, מה, זה חיות. הם חיות. אתם קרואים בהמות, כתוב, אתם קרואים מאוד ואין הם קרואים מאוד. זהו, אבל לא הם בהמות. נכון, לא כתוב שהם אבל בהמות. יש איזה הסבר על זה, נכון? למה הם... רגע, זה מה שאני רוצה להבין. רגע, שקט. אז מי, כן, מה כתוב? זה מה שאני לא מבין. כתוב שאתם קרואים אדם, והגויים לא קרואים אדם, זה מה שכתוב. לא קרואים? לא קרואים אדם, לא קוראים להם אדם. אוקיי, אז מה קוראים להם? אדם זה הדמה לעליון. אדם הוא בן אדם שהוא שונה מהבהמה. אם הבן אדם עושה את מעשה הבהמה, אז הוא כמו הבהמה, מה זה שווה? כל בן אדם צריך לשלוט על עצמו. זה היהודים שולטים על עצמם. היצר אומר להם לעשות דבר והם לא עושים. אז הוא בן אדם. אוקיי, אבל יש מישהו שהוא לא יהודי, שעושה מה שצריך, הוא בן אדם או לא בן אדם? צריך לעשות דברים נורמליים, בדרך כלל הם עושים, הם יכולים להרוג אנשים שלא רואים אותם. יהודי לא יהרוג יהודי אפילו שלא רואים אותם. אם אחד גוי, כן? אבל יש יהודים שהורגים יהודים. יש. יגאל עמיר, רבי פופר... מי שמתנהג כמו יהודי, ודאי יש יהודים שהוא... אוקיי, אבל רגע, מה שאני לא מבין זה כל הגויים הם בהמות? אם אין להם ציווי. אדם זה לשם הדמה לעליון. אדם זה כאילו יכול לדמה לאלוקים. אוקיי? זה פירוש של דם. אנחנו הפכנו את זה, זאת אומרת העם הפך את זה. גם בן אדם, כמו אתה בן אדם, אתה צריך להתנהג כמו בן אדם. בעיקרון זה לשם עליון. אדם זה דמה לעליון, מכיוון שאנחנו בנים של אלוקים. קראנו בני אדם. עכשיו, הגויים מה שהם, כן. אלוקים עשה אותם בשביל שיעשו פה... בשביל לשרת את היהודים. כל הגויים שאתה רואה שיש בעולם, המיליארדים האלה, הם הכל רק בשביל שהיהודים יהיה להם איזה תועלת. עכשיו, אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא יודעים בדיוק. שנייה, כן, היות ואנחנו בגלות, אז אוטומטי עדיין הם מאוד לא משרתים אותנו לגמרי, רק חוקית. כל אחד יהיה לו, כשמשיח יבוא, אז כל אחד יהיה לו אלפים עבדים, 2,800 בינתיים, המשיח לא כאן, אז איך הם משרתים אותנו? הם בונים לנו רכבים, דירות, בניינים, הם בונים את זה. למה? משרתים את זה. אבל יש גם יהודים שעושים את זה. בוא תשמע, לא. תסתכל על המציאות, תסתכל על המציאות. תראה, בוא אני רוצה להגיד לך איזה משל. מה יש לך? אוקיי, רגע, אתה רוצה להגיד משהו? שבוע שעבר, מישהו הלך לטבול זה בר כפרה, לא בר כפרה. למה? בר כפרה. הרגות שבת, לא יודע. אתה מגיע מהתקשורת? לא. אני פשוט מגיע. שבוע שעבר, מישהו ערב שבת. לא, זה סתם מעצמי. באיזה נער, איזה מקום. והיה שם ערבי והרג אותו. למה הרג אותו? בגלל שהוא מחזיק את עצמו, שהוא בן אדם, והוא איזה חתיכת זבל, אני יודע. רגע, יהודי הרג ערבי? הפוך. הבנתי, אוקיי. זה יום ממש. למה? למה? אני לא יודע. למה שהוא מחזיק שאתה לא בן אדם? אבל אני רוצה להגיד לך עוד דבר, למה היטלר לא היה יהודי או היה גוי? היטלר היה גוי, למה הוא לא היה יהודי? לא יודע, נו. שיהודי לא יעשה את זה. אוקיי, רגע. זה מה שכתבו לי. שנייה, זה כתוב. עוד שאלה אחת. אוקיי, בא במציאה. רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. אני רואה שזה שאלות קנטריות. זאת אומרת, דברים שכאילו זה מעצבן. חריפים, כן, ברור. מה, אני אבוא עם ערבה? מה, בשביל מה? אני יודע בערבה. בוא נשמע. למה? באמת. מתפללים פה, מה זה מעלה? עקום זה לא עקום. זה לא תיאטרון, זה לא תיאטרון. זה לא נכון. אבל אתה רוצה שאנשים יבינו, כן או לא? זה ככה לא הציב, זה לא פה. לא, זה נראה להם כאילו שהם לא מתחילים לקטרק. לא, אני רואה לפי השאלות, זה שאלות כאילו ש... ברור, אבל זה מה, אני אשאל אותך על חלב הבשר? זה אני יודע. אבל זה טעות, עקום זה לא עקום. אוקיי, בסדר. זה ראשי תיבות, עובדי כוכבים או מזלות. אוקיי. הם עובדים את הכוכבים, לא את השם. אוקיי. וגויים הם כמו כלבים? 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 גויים.
מאיפה הבאת את זה? אס ארגת רש"י ארוד, לא יודע. ראובן. לא יודע, מישהו שלח לי, אני לא יודע. ארגת רש"י ארוד. אוקיי, לא, אתה לא יודע. אוקיי. ילקוט רבני הגדול, הנשמה של גויים הם לא טהורים והם חזירים. מי? הנשמות של הגויים. מישהו שלח לי במייל, זה אמור, זה תלמוד, הם אומרים שזה כתוב בתלמוד. איפה בתלמוד? זה תלמוד. לא, זה שטויות. ילקוט רבני הגדול. זה כתוב אצלהם. יכול להיות, מאוד יכול להיות שזה שקר. בגלל זה אני שואל. התלמוד שלנו לא כותבים בכלל לשונות כאלה, חזירים וזה, אין מילות אצלנו. אין מילים כאלה. מותר לאכול עם מישהו שהוא גוי. לאכול אותו. לא לאכול אותו, לאכול עם מישהו. אסור לאכול. למה? אתה יכול להחליף לך את האוכל, יכול להיות. אתה תלך, לא, אתה מזמין מישהו לא יהודי לבית שלך. שלא יהיה קשר איתו. שלא יהיה קשר בכלל? אני חברים אחר כך התחתנו אחד מהשני. אוקיי. מותר להרוג גוי. ספר עיקרים. שקר. מה אומר? שמותר להרוג גוי. תגלשו גוי. ומותר לרמות גויים. גם הספר הגוי אסור. זה דווקא שמעתי. גזל על גוי אסור. זה אסור. גזל על זה גוי מפורש אסור. בשולחן ערוך. זה אסור. אסור לרמות את הגוי. אסור לרמות את הגוי? לא רק זה, אפילו מפורש לא מתערב יודע, יכול מצוות. להיות, למשל, אם הוא נותר בחשבון, אז צריכים להגיד לו.